פרשת ילדי תימן, המזרח והבלקן היא אחת הטראומות הגדולות בתולדות המדינה. עד כה נראה שהשיח התרבותי בישראל עשה יד אחת עם השלטון ומיעט להציב את הפרשה בחזית הבמה של הנרטיב הציוני. לא יכול להיות! אני זוכרת כלב בן שלוש! תמיד אומרים שהתקשורת היא כלב השמירה של הדמוקרטיה, אני מאמינה שהאומנות והיצירה הן כלב השמירה של הדמוקרטיה. ההצגה "המקום ינחם אתכם" היא אחד המקרים הבודדים בו הפרשה מקבלת ביטוי באומנות הישראלית. הרי אני לא תימניה, אז למה? ההצגה הקודמת שלי עסקה במשפט אייכמן. אף אחד לא עצר לשאול אותי האם אני דור שלישי לשואה. זה היה ברור לכולם שעליי ועלינו לעסוק בחומרים האלה, לשאול שאלות מהותיות וחשובות על הנושא הזה. מישהו נכנס למעון, הגר יהיה טובה. בשנים האחרונות שמענו אנשי ממסד, חברי כנסת, אומרים דברים שבחיים הם לא אמרו. צחי הנגבי, שאמר שמות ילדים נלקחו במזיד, כשהילד שקד אומרת שנעשה עוול הרב וזה משולם, כשחברי כנסת אחרים קוראים להכרה רשמית. כשמונח חוק כאן בפניכם, שכולם יודעים שהוא נכון, הוא נדחה בוועדת השרים מנימוקים עלומים וצרים במיוחד. אף על פי שהממסד עצמו עדיין לא אמר את מה שאנחנו מצפים שיגיד, כן, זה קרה. מדינת ישראל עדיין מתנהגת כפושע שחושש שיגלו את הפשעים שלו. איך בעצם יכולה להיראות הכלה והכרה שלמה בנושא? הגיע הזמן שהמדינה תיקח אחריות על הפשע הזה ותיתן למשפחות תשובות. פרשת ילדי תימן, בלקן ומזרח היא נעדרת כמעט לחלוטין מהשיח התרבותי. יחסית לעוצמה, להיקף של הפרשה ולחוויה הקשה שלה, אנחנו לא רואים לה כמעט ייצוגים. אני יכול לחשוב רק בשנות ה-90 על הרומן רצח בדרך בית לחם של בת יגור ואת הסרט צדק מוחלט של ארנון צדוק, ולפני 3-4 שנים את הרומן גלבי של איריס אליה כהן, ולא הרבה יותר. ההצגה השתתפה בפסטיבל אקו בשנה שעברה וקיבלה את פרס המוזיקה המקורית. דרך המוזיקה אני מנסה להוכיח איך הזמר העברי שהיה אמור להיות תמצית ההרמוניה בין העדות, דווקא דחק הציד על השוליים, דווקא גזל, דווקא בזז, יצר נרטיב מאוד מאוד ברור. המהלך המוזיקלי ממש מבטא אלימות, כי אני בעצם מנסה להצביע על המסגרת שאפשרה את הכל. איך בשם יצירת היהודי החדש היינו מוכנים לרמוס את האדם? זה פרשה כל כך עצומה, ילד אחד מכל 6 או 7 ילדים תימנים נעלם. אפשר להגיד בסך הכל כמעט 3,000 משפחות שאנחנו מכירים את הסיפור שלהם, את העדויות, שיש לנו את הפרטים. האקדמיה מבחינתי היא שותפה לפשע. האקדמיה לא חקרה את הנושא הזה. עכשיו, תחשוב על זה רגע, 70 שנה. אלפי הורים מספרים שרטפו להם ילדים. היית מצפה שזה יקרה? זה לא קרה פה. זה מטורף. עדיין לא ראינו דוקטורט אחד. אני עדיין מחכה לזה. ראינו עוולות, או כאבים, או פשעים, שכן נידונו. ספרות על השואה, וגם על קליטת ילדי השואה בשנות ה-50, על לעג וכו'. אנחנו רואים הרבה דיונים על היחס לערבים. גם על המלחמה ב-48, גם על השטחים. זה קשה, כשזה מישהו שאתה כל הזמן סיפרת לעצמך ולאחרים, שהוא אחיך, כן? עשית פשע בתוך המשפחה, ועל הפשע הזה יש עליו בושה, יש עליו אשמה, על זה לא מדברים, זה טאבו. ילדים באוטובוס אחד, כולם מתו!
אף לא מילה אחת שנאמרת במהלך ההצגה היא שלי. אני בעצם לקחתי את חומרי הארכיון שאני מצאתי, לקחתי דיווחים. נלקחים 40 ילדים ממחנה העולים באתלית לירושלים לטובת חיסונים. לאמות נמסר שממש יום למחרת מחזירים את הילדים, אלא שהילדים האלה לא חוזרים לעולם. נכדתה של טימני עדיין מחפשת אחר דוד שלה. אמא שלי היא בת שנולדה אחרי ציון, שהוא בנם הבכור, שמלאו לארץ, חטפו להם את הילד. כל החיים פחדנו לדבר על הנושא הזה. השתיקו, היו איומים. ההצגה, היא פשוט עושה לי את... זאת, היא עושה את זה בצורה מדהימה, כי זה חושף לקהלים שלמים. ואנשים, התגובה שלהם מרגשת ברמות. אי אפשר להתעלם מזה שזה גם ההיסטוריה שלנו. צריכים לדבר על זה, צריכים להכניס את זה גם במערכת החינוך. למה לא ללמוד מזה, להפיק לקחים? הדיבור הוא חלק מהריפוי. הדרישה בפרשת ילדי תימן, בלקן ומזרחי, הכרה צדק ריפוי. אם נכיל את הטראומה הזו, נהיה יותר זהירים באופנים שבו אנחנו, נקרא לזה טוטליטרים. אני מסיימת את ההצגה בפרשת דפו פרוורה, הפרשה שפרצה לתודעה שלנו בשנת 2008. נשים ממוצא אתיופי נדרשו להגיע לקבל זריקה שמונעת ילודה. זו זריקה מחזקת. הנה, נכון, לא כואב? רק מה צריך לקבל אותה פעם בשלושה חודשים? רק תבואי לכאן, למרפאה המיוחדת בקליניקה, במחנה המעבר, עד לסבבה. אחרי שהקהל שומע על אותה פרשה, קשה לו מאוד להגיד, אוקיי, מה שקרה, קרה. מה שקרה נותר בשנות ה-40, ה-50, ה-60 או ה-30. אני סוחב על את הסיפור של סבתא שלי. שילדה תאומות ואמרו לה שילדה אחת מתה ו... זה שואה, זה משהו מטורף. הגוף העצום הזה של המדינה, על הטנקים ועל הטייסים ועל החיילים ועל הנשק. אם מישהו יכתוב שיר קטן שלא ימצא חן בעיני המשטר, המשטר יפחד ממנו. לתרבות ולאמנות יש כוח עצום. מתי המדינה תרצה להכיר בזה כשהיא תבין שחוסר ההכרה בזה הופכת אותה ללא לגיטימית ולמאוסה. אני לא אשכח עדות של אבא אחד שהוא מחזיק קלסר כזה גדול, מלא ניירת והוא מדפדף בו והוא אומר, לפני מותי, כל מה שאני רוצה זה להגיד לילד שלי שאף פעם לא נטשתי אותו, שאני תמיד אהבתי אותו, שתמיד חיפשתי אותו, וזה הכל. אין לך הרבה ברירה, כי אין לך את האפשרות שום אבות המזון. אם זה פרוסה בבוקר עם קוטג' או עם ממרחת, אין שם שום פרי ושום ירק. אם זה ארוחת צהריים אין בכלל, ואם זה ארוחת ערב, אז זה פסטה או קורנפלקס עם חלב. ירקות, פירות, יותר אנחנו משתמשים לסופה של הסלטים. המראה הזה של ילדים שאוכלים לחם לבן, ממרח שוקולד, פסטה וקורנפלקס קיים בבתים רבים בישראל. הוא מצביע על תופעה הולכת ומתרחבת של מחלות המאפיינות משפחות עניות, כמו סוכרת ולחץ דם, מה שמכביד עוד יותר על הנטל הכלכלי של אותן משפחות. את מסתובבת, ואת רואה מחירים. הלך למות, 8 שקל עגבניה, 6 שקל מלפפון. אני כבר לא מדברת על הפירות, ענבים. אפרסק, אבטיח, זה דברים שבכלל לא עולים על הדעת, אפילו לא מסתכלים עליהם, כי הם לא נמצאים בסל המזון שלנו לצערנו. השלכות של תזונה שכזאת בהופעה של מחלות, בהמשך החיים, בהמשך הרחוק אבל גם בהמשך הקרוב יותר, מחלות מטבוליות, מחלות של סכרת, מחלות של לחץ דם, מחלות של סרטן. יש סרטנים מסוימים שאנחנו יודעים כיום שהם מקושרים בהשמנה, בתזונה לקויה. היום שלי מתחיל, אני קם בבוקר, בודק סוכר, רואה איך הסוכר עד במהלך הלילה,
יש גרף בעצם של המכשיר הזה שמראה לי כל הזמן. ארוחת בוקר, אני צריך למדוד כמה חלב אני שם בקורנפלקס, למדוד, לשקול כמה קורנפלקס אני אוכל. מזריק על זה בהתאם, כמות קבועה בכל בוקר. מתן, שנולד למשפחה בעלת אמצעים כלכליים, נהנה מסל מזון בריא, ומשפחתו יכולה לעמוד בהוצאות הכספיות הרבות, הכרוכות בטיפול במחלת הסוכרת. לחם מחיטה מלאה זה פי 3 מלחם רגיל. לחם רגיל הוא 5 שקלים, 5 או משהו, ולחם מחיטה מלאה ל-15 זה הכי זול. והלאה. וכן, כל המוצרים שהם עם תחליפי סוכר, הם פי 3 מהמחיר של, של מוצר רגיל. וכמובן שירקות הפירות זה דבר שתמיד אכלנו בבית, אז אנחנו לא אספנו יותר, אבל אין ספק שאוכל בריא הוא, כמעט פי 3 מהמחיר של אוכל רגיל. לשמור על תזונה בריאה ולאכול פחמות מורכבות, טובות ובריאות, זה סל מאוד יקר. מה שאנחנו מצאנו במחקר שלנו במרכז סטארו, וזה ממצא מבחינתי טרגי, שאין מצב שמשפחה ענייה בישראל יכולה להרשות לעצמה סל מזון בריא. זאת אומרת, היא צריכה להוציא כמעט 2/3 מההכנסה שלה, מההכנסה הכספית שלה, כדי לממן סל מזון בריא. המדינה קובעת את גובה השכר המינימום ואת גובה הבטחת ההכנסה במנותק ממחיר סל המזון הבריא הנחוץ לאזרחיה. במקום שהמדינה תסבסד מזון בריא, היא מסבסדת מזון משמין ורווי סוכר, כאילו במכוון לעודד מחלות. ישראל, לפחות בקרב מדינות ה-OECD, היא המדינה היחידה שיש לה פיקוח על תמחי מזון. זאת אומרת, יש לנו מכשיר שנתון בידי המדינה כדי להוזיל מזונות מסוימים, והמדינה לדעבוני לא משתמשת בצורה נכונה. ואני חושב שזה לא נובע מאיזושהי מזדון, זה פשוט איזו התפתחות היסטורית שאנחנו חיים איתה. היא מפקחת על המזונות הלא נכונים. אלה הלחמים שהמדינה מפקחת על המחירים שלהם, הם לא הלחמים הבריאים. צריך למשל לפקח על לחם מלא. גם הכלי החינוכי שיכול להנחיל הסברה והרגילי אכילה בריאים לילדים ונוער, ספק אם פועל ביעילות. אז בית הספר לא עושה יותר מדי. אין איזשהן מרצאות מיוחדות, אין אוכל מותאם בקפיטריה, יש משקאות דלי סוכר כי זירו ודברים כאלה, זה משהו שכולם שותים. ילד שבגיל ההתבגרות חווה השמנה, הרבה פעמים הוא מרגיש דחוי, הרבה פעמים לא יזמינו אותו למסיבות, הרבה פעמים יש לו קושי למצוא חן בעיני בני המין השני, אפילו בני אותו מין אם הוא יש לו נטייה מינית חד מינית. יש, מתחיל להיות יותר קשה גם מבחינה חברתית. ילדים כאלה גם לא מתרכזים בלימודים. זאת אומרת, ההפסד שלנו לא רק בבריאות לא נכונה, אנחנו מאבדים חלק מהאפקטיביות של מה שאנחנו משקיעים בהשכלה של הילדים. הם לא מרוכזים, הם לפעמים נעשים אפילו אגרסיביים. שוק העוני הולך ומתהדק על המשפחות העניות. מחלות כמו סוכרת והשמנה פוגעות גם בהיבטים החברתיים, הרגשיים והתעסוקתיים, ומעגל העוני אינו נפרץ. נשאלת השאלה, מה עושה הממשלה לטיפול בבעיה ההולכת ומחריפה, בעיקר בקרב ילדים? קודם כל, משרד הבריאות מקדם מדיניות של שינוי סביבת המזון. אם זה הסימון האדום בחזית האריזה על מזונות שיש בהם הרבה סוכר, בנתרן והרבה שומן רווי. אם זה הסימון הירוק על מזונות שיהיו מזונות יותר בריאים. בעצם לשנות את הרכישה בנקודת הרכישה במרכולים למזונות יותר בריאים. לקנות פחות מזונות אדומים, יותר מזונות ירוקים. מזונות שיש עליהם סימון אדום, אי אפשר יהיה לשווק אותם לילדים וגם לבני נוער. אך מסתבר שרפורמת המדבקות האדומות של משרד הבריאות שהייתה אמורה להיכנס לתוקף בינואר 2018 נבלימה על ידי התעשיינים והיבואנים שטוענים שהסימון יעלה את מחירי המזון ויפגע ברמת התחרותיות במשק. עתיד משפחתה של חגית אינו בראש מעייניהם. החלום שלי שאני אצליח לעבור את הכניסה של הסופר ולהרים את הראש למעלה ולהגיד אני יכולה לקנות מה שאני רוצה, יש לי אפשרות. ואני יכולה אפילו לפנק את הילדים שלי היום.
בשנת 2003 סגרו את הכביש קודם משמה, בכניסה של צפון. יש כזה כביש עובר מקדומים מרכז לקדומים צפון, ויש שם שמירה ויש הכל, אז סגרו שם, נתנו בהתחלה לתושבי קדום להיכנס, אחר כך התחילו לעשות מחסום כזה, והמחסום הזה הוא היה מעכב את התושבים לשעתיים, שלוש, ואתם יודעים שהמרחק הוא מכאן עד שכם, שכם זה העיר המרכזי שלנו, הוא ב-13 קילומטר, מכאן עד שכם. עכשיו, המרחק הוא 28 קילומטר. הכפר הזה, כפר פלסטיני, שנקרא כפר ג'יט, שהוא על כביש 55. הכביש 55 הוא הכביש שעובר מקלקיליה לשכם. והמרחק הוא 1.5 קילומטר, 1,500 מטר. עכשיו, כדי להגיע לתו נקודה, צריך 14 קילומטר. היו אירועים ביטחוניים שבעקבות זה? לא, זו שאלה מאוד מצוינת, אבל על הכביש הזה לא היה שום דבר ביטחוני או שום בעיות. כל הזמן הבית משפט, דבר שהוא ביטחון, או שהצבא אומר, המתנחלים אומרים זה ביטחון. אז באמת בגץ, היה לכם בגץ? היה, כן, הלכנו, איך שלא יהיה, אבל כלום לא עזר לנו. ישבו תושבי הכפר, יעני, קבוצה גדולה מהכפר, מה לעשות? זה באמת מפריע לנו, מפריע חזק, סגירת כביש כזה. אז אמרו, אנחנו נתחיל לצאת בהפגנה, הפגנה לא אלימה, נבקש לפתוח את הכביש. ואנחנו עכשיו מ-2011 עד עכשיו, 8 שנים, אנחנו כל יום יוצאים ביום שישי, גם ביום שבת, לעשות את ההפגנה הלא אלימה הזו. כמו שאתם רואים, המקסימום שאנחנו עושים, שריפת טיירים, לעשות עשן כדי להפריע פחות או יותר. עכשיו, עד הרגע הזו, יותר מ-190 תושבים נעצרו בגלל שהם משתתפים בהפגנה. כשהיינו עושים את ההפגנה כאן, באזור הזה, הצבא היה משתמש בפצצות גז יותר מדי, גז, המון גז. אז אם הרוח הוא מערבי ומזרחי, אז כל העשן חוזר להתנחלות. אז המתנחלים הלכו נגד הצבא לבית משפט, תבעו אותם שאנחנו לא רוצים לריח ביום שישי שבת את הגז. אז הצבא מה עשו? סגרו כאן והתחילו, וזה רק לפני שבוע היה, לפני שבוע עשו את זה, אבל זה כבר שנתיים, שלוש. הצבא נכנסים לתוך הכפר, וברגע שהם זורקים, זורקים את הכדורי גז, מגניע בתוך הכפר כדי שלא יגיע להתנחלות. אם כאן זורקים אותו, הוא חוזר חזרה. אבל בתוך הכפר, אוקיי, זה בתוך הכפר, זה נשאר בתוך הכפר. ישבנו עם הצבא הישראלית, גם עם הרשות הפלסטינאית, כדי يعني, לפתוח את הכביש הזה ל-4-5 פעמים. ישיבות עם קצינים די גדולים. אמרו קודם שיהיה, בגלל שהיה 5,000-6,000 תושבים שישנם כאן, אמרו שיהיה הפגנה שקטה, يعني, לא רוצים שיהיה שום אלימות, שום גם אמרנו, אין בעיה, לא יהיה. נכנסנו בפנים, התחלנו לשוחח, לדבר, מה הבטחתם, לא הבטחתם, שבת הזה, פותחים את הכביש, אמרו, תשמעו. בקיצור, עכשיו יש כל מיני בלגן בירושלים, מדקרות סכינים וכל מיני. אתם תחכו קצת שיהיה המצב יירגע קצת, ואנחנו כן נפתח את הכביש. וזה היה משנת 2015. עד עכשיו, מחכים עד היום לפתוח. כאילו, מה המצב האופטימלי מבחינתך? זאת אומרת, מה הכי טוב שיכול לקרות? אנחנו כל הזמן... סתם, זה תמים, אבל כאילו... לא, זה בסדר שאת שואלת. זה בסדר גמור, אבל אני אגיד לך את האמת. עכשיו, אנחנו, יעני, פלסטינאים, לא נקבל רק שיהיה לנו את החופשיות שלנו, את הארץ שלנו, את החופשי של הילדים שלנו. משהו המתנחלים עושים, וגם את הצבא, מה שישנה עכשיו בארץ, זה דבר מאוד גזעני, זה דבר מאוד לא טוב בשבילנו. לא יהיה שלום בצורה הזו אף פעם. אבל ברגע שהם יתנו לנו את החופשיות שלנו,
ונרגיש כמו שכולם בעולם לא מתחת לשלטון הישראלי. אנחנו כן אנשים שרוצים שיהיה שלום, אבל שלום אמיתי. לא שלום חסר, שלום אמיתי, שאני ארגיש שאני בן אדם גם. זה בגלל שמרוב שנסענו לחול כבר הבנו שאומנות רחוב היא מקצוע בזכות עצמו ולא בהכרח קיבוץ נדבות. אבל מסתבר שיש קולות רבים, שונים, חדשים ומגוונים שממלאים את הרחוב הישראלי ומשמשים כפס הקול שלו. זה קצת עצוב שהם צריכים להופיע ברחוב ולא באולמות, במתנסים, במקומות שאפשר לקנות כרטיסים. מגיע להם להרוויח כסף בצורה מכובדת כמו אומני פופ גדולים. והרחוב הזה לא כזה? אני חושבת שהם לא מרוויחים מספיק כסף. אומן שיעבוד קשה על זאפה או על כל מקום אחר, מועדון, על מכירת כרטיסים, והוא יכול בשקט ברחוב לעשות את זה בהרבה פחות מאמץ. וביותר כיף גם. נדמה לי שבשנים האחרונות הקולות קצת השתנו, הדמויות קצת אחרות, ומעניין אותי לדעת מה הסיבות שבגללן הן בחרו להציג דווקא ברחוב את היצירה שלהם. פה יש לי פשוט במה, בלי כל הדאווין מסביב. אני באה, מופיעה, יש לי קהל פשוט, אני מתחברת פיראטי על סוללות, לא תלויה באף אחד. זה הרבה יותר הפתקני, זה הרבה יותר חשוף, זה מאתגר גם, ותמיד יש חוויות מעניינות פה ברחוב. בשביל אלמה קלברמן, הרחוב היה מקפצה לתעשיית המוזיקה. קבלו את אלמה! בגיל 15 היא הופיעה ברחוב במסגרת ההרכב אלמנור, ועכשיו היא מוציאה את הסינגל השני מאלבום הבכורה שלה. כל מופע היה מתחיל במחיאות כפיים. ככה תופס את תשומת לב של כולם. ההופעות ברחוב הן לא דומות לכלום. את מופיעה 360 מעלות אם את בשוק הקרמל, מכל מקום יש אנשים שמסתכלים, כל מקום יש אנשים שיכולים להגיב. סליחה על הביטוי, עובר פה מישהו עם קוקל חשמלי וצועק למנור, אתה שר כמו זין, והמשיך לנסוע. מה תעשי עם זה? מקבלת את זה. למה לא להופיע במועדונים? למה ברחוב? כי במקומות את צריכה לשלם גרנטי למקום, את צריכה לשלם על חדר חזרות, את צריכה לשלם על נגנים, את צריכה לשלם על הכלים ועל הסטאפ ועל הטיונר ועל כל מה שהולך לך לאיבוד בדרך. כלומר, בסוף את משלמת על יום העבודה שלך. פה את מגיעה, אני אקרא לך מיתר, למי אכפת? את לא חייבת כלום לאף אחד ועדיין יעבור מישהו ויגיד עשית לי את היום. מותר לשאול כמה כסף עושים כשמופיעים ברחוב? כזה הממוצע היה 100 שקל לשעה. שזה לא רע בכלל בהתחשב בהיום. וגם לא רע בכלל בהתחשב בזה שהיינו ילדים בני 15-16 שמופיעים כי הם עושים, כי הם אוהבים את זה ולא כדי להרוויח. אז את עושה עוד 2,000 שקל בחודש על זה שניגנת? לעומת אלמה, הרחוב עבור חנה אדרי הוא באמת הדרך גם לפרנס ילד וגם להחזיק בית. שעריים טובים, שוקלח ליהודה! רוס קרמוס, רוס קרמוס כפיסור. הופיעה ברחוב כמה זמן? כבר 4 שנים, כן, נכנסת לשנה החמישית. לפעמים יש ימים שאתה עושה יותר ויש ימים שאתה עושה פחות, וחי על פי מה שיש לי. היום, כתוצאה מהופעות רחוב, הרבה אנשים נתנו כרטיסים, והתחלתי להופיע עם הרכב בעצם באירועים. ומה החלום? יש אלבום ראשון באופק? יש אלבום ראשון באופק. אז למה בחרת להופיע דווקא ברחוב? כי ניסיתי את הפורמט של מועדונים בהתחלה, וגיליתי ההשקעה היא אסטרונומית. אתה בסוף משלם למקום, משלם לכל העולם, ונשאר עם איזה כמה גרושים שאתה מרוב בושה מחלק את זה בין הנגנים שלך. בוקר מפיג המקריאה סודנטו. אז מסתבר שגם המינימום גרנטי זו אחת הסיבות שגורמות לאומנים לחפש במות גם ברחוב. מינימום גרנטי, למי שלא יודע, זה הכסף שהאומן צריך לשלם למועדון במידה והוא לא הביא מספיק קהל להופעה שלו. כלומר, אתה מסיים יום עבודה, ואז אתה גם צריך להיכנס לכיס ולשלם עבורו. איזה כיף. האחים גת, למשל, הם כאלה שעשו את כל הסיבוב. התחילו ברחוב, עשו את זה בגדול כשהגיעו למקום השני בכוכב הבא, אבל הבינו שהרחוב הרבה יותר משתלם. תראי, ההופעות ברחוב, בוא נגיד ככה, זה ההופעות הכי טובות. זה כאילו בשביל למצוא הופעה שתגיע לרמה הרוחנית של מופע רחוב,
צריך לחפש הרבה בכיס. התחלתי לנגן כגיטרה בגיל צעיר, וראינו שזה נשמע נחמד ביחד בשתי גיטרות. ורצינו לנסות להקליד וללכת להופיע בכל מיני פאבים, וזה היינו באים לפאבים, אמרו לנו, כמה אנשים אתם תביאו? מה זאת אומרת, אנחנו נביא? אנחנו באים לנגן. לא, אם לא תביאו לפחות 40 איש, אתם תשלמו בסוף ההופעה 1,000 שקל. ובבלה, ובקיצור, אמרתי לגילי, מי צריך אותם בכלל? תראה כמה אנשים יש ברחוב, בפאב של 30 איש להיכנס לזה מקום חשוך ש... פה מיליונים עוברים. כמה שנים הופעתם ברחוב לפני כוכב? הרבה, בערך 7 שנים, 8 שנים. ואז איך הגעתם לכוכב הבא? התקשרו אלינו. התחילו לעלות הרבה סרטים מאנשים שהיו ברחוב. הגיע לרשתות ומצאו אותם. היום בעצם יש לכם אמרגן שזה בא כתוצאה מהכוכב. כן. יש לך איך לרשום? אני צריך לתת לך טלפון של האמרגן שלנו ולראות אם אנחנו פנויים. 054-33. ואם הגישה של האומנים השתנתה, אולי גם הגישה שלנו כקהל התבגרה, והבנו סוף סוף שאומנות רחוב היא אומנות בזכות עצמה. אני אומרת, אני נפעמת. בפרט שהם מוכשרים כל כך, אז זה כיף. אפשר להביא כבוד למוזיקה בכל מקום, בכל זמן. זה כמו תיאטרון. יש אנשים שבאים לתיאטרון, יש אנשים שלא יכולים להגיע לתיאטרון, צריך להביא את התיאטרון אליהם. נירו אבוקסיס, למשל, לא מוותר על הרחוב ב-16 השנה האחרונות, למרות שהוא מופיע עם אנסמבל הפיוט גם בארץ וגם בעולם. ברחוב, הוא אומר, הוא משיג משהו שאין באף במה אחרת. איזה כבוד! קרוב לארץ, קרוב לאדמה, קרוב לעם, בלי פוזות, בלי יחצנות, וגם יש בזה איזשהו משהו של אמת. פה יש משהו שובר כללים. פתאום לבוא, להתקע באמצע הרחוב ולהגיד, עובדה, אני עכשיו מנגן. לא רק קונים פה קישואים, שומעים מוזיקה. לא בכפייה, אבל זה מה שאני עושה. ואין אני נוהג לשיר בשוק. שוק מחנה יהודה הוא לא בחירה מקרית בעבור נירו, שהופיע בעבר גם ברחובות תל אביב, והרגיש את ההבדל. הפידבק, האווירה, היה בזה משהו כאילו מסתכל דרך עדשה, דרך משהו שקוראים לו בשם. פה לא קוראים לזה בשם, פה אתה רעב, נותנים לך אורז עם שועית. אין לזה שם באמת. העוד שייך לפה, לא, הם לא אומרים, וואי, איזה כלי אותנטי. אין את ההרגשה הזאת שצריך לדבר על זה. זה זה, וזה האורז עם שועית שלהם במוזיקה, וזהו. שקני אוזני אדומות, חיוכך זיכרון עמום עודף מחשבות וזורק. אני עושה את זה מותק כמו אלבור פעור חותם. אז אני גיליתי על עצמי שצריך הרבה יותר אומץ ממה שחשבתי כדי לשיר ברחוב, ולגיל שגרין, תל אביבי בן 30 שמתפרנס מהייטק, יש כנראה את האומץ הזה. מי אמר לך לחשוב בהיגיון? מאיפה זה בא לך? לא הכל נכון. כל פעם אני מתחיל, הידיים טיפה רועדות, אתה צריך רק להיות בזן עם השיר, להיות ממש בתוך השיר ולא לחשוב על דברים אחרים, ואז זה עובד. מה אתה עושה בהייטק? בעסקים, בביזנס. אז מה מביא אותך לפה? פה זה הלב שלי. ההייטק זה הכסף בעיקר, ופה זה הפאן, זה הנשמה, זה העיקר. כמה כסף עושים לנגן ברחוב? בממוצע. לי יצא באזור ה-100 שקלים לשעה. 100 שקלים לשעה, פטור ממס גם. פטור ממס, כן. מה הדבר הכי גדול שיכול לקרות לך מהעבודה ברחוב? זה שלא יודע, פורטיס יבוא לפה ויגיד לי, בוא נה אחי, אתה טוב, ואלך. זהו, זה כל מה שאני רוצה. לפעמים נראה שאה... אז הנה, קצת מאחורי הקלעים של פס הקול העדכני של הרחוב. ביבי קינג התחיל ככה, טרייסי צ'פמן התחילה ככה, אפילו אהוד בנה התחיל ככה. אז מי יודע, אולי האומן הבא שאתם חולפים על פניו ברחוב ושמים לו כסף בקייס של הגיטרה, יהיה יום אחד גם הוא חלק מגלריית השמות המאוד מאוד מכובדת הזאת. צריך להתחיל להקשיב. ברירה.